מיוער. רגע, שאלה. כמה מעלות צלזיוס שמת בתנור עד שהחמוס נשרף? אתה הלכת לפי מתכון? קודם כל, סבא של ניקס הוא בן אדם גדול, אז לא יכולתי להכניס אותו בתנור אחד, אז כאילו לקחתי... מה סבא של ניקס? אנחנו לא מדברים על הקרימטוריום, אנחנו ממש מדברים על החמוס רד למטה! למה זה לא יורד למטה? רד למטה כבר! Not there is I will send them. הכל טוב, תעשה This. אחרי Yeah, we are going to be waiting for them. We are going to dance for them. מה? Oh, dance for them. יאללה, עודד איכון! עודד איכון! עודד איכון! עודד איכון! עודד איכון! עודד איכון! I don't wanna be near this nigger. לא אכפת לי שאבא שלי מביא נקניקיות הביתה! בשביל זה חייב להתקשר אמא! למה היטלר לא הרג את כולם? אני באמת שונא אתכם, למה חזרתי? למה חזרתי? למה? אלוהים, למה? יא בני זונות, כל הכישורים שפתחתי, חשבתי זה פאקינג סרטוני, משהו להגיב אליו, לבובו אחד, לבובו שני, לבובו שלישי, לבובו רביעי, חמישי, ואת זה! די עם זה! סתום את הפה כבר! סתום את הפה שלך, רוקי! סתום את הפה! סתום את הפאקינג פה שלך, יא כלב מסריח! יא בן... הוא שובר בצהל, שולח שובר בצהל. מה? רגע, אני צריך לראות את המצלמה. מה זה? בצד כדי כך אותי. הוא שבר את הפצע! יופי. מה יש למלכת האחר? מה יש לו? תפסיקו להרעיל את החתול. השיר שלה של אני, אימי, משחקת במחשב. אצא עם פדרו שאני קצינה ואז אשבור לו את הלב. איך עושים את זה? איך? תירגע, מה הוא? אזרחי ישראל, אני פסע מלגמור, שרה. שרה, אני פסע מלגמור. שרה. זה היה תמיד מגלישה אותו לשם? אני לא מגלישה אותו לשם. שלח לה זה ורד. עדי התחילה. I'm sorry. עדי ממש התחילה. כפרה שלי. תודה רבה על הקיק שילו. סגורה, איזה מפגרת. תודה רבה. ליל מנגו, לא מאחורה, ליל מנגו, לא מאחורה. אוי, ליל מנגו, לא מאחורה. מה נשמע קורנס? מה נשמע ג'פרי אפשטיין? די להתקשר אליי כבר! די! לא. יחתי, יצאתי! איפה שהלונה הגדולה בתקרה? איפה שהלונה בתקרה? סתכלו לה. מה הוא רוצה? מה זה, שליח? ראיתי אותך פשוט... אני לא מנסה לה...
שתתרכז לי עם רוצי. שוב פעם נכנס לארול ומהמר. סבא שלך כל היום אוכל לעיסאי המסכן. טוק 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 טוק, מי זה שם? כן חמוד, מה תרצה? היי ליטלר! במשלוחים של וולט עם האופליין נתקע בעמוד. דפק לך טיפה הראש, אתה חושב שאתה בהוד? קרקע! ראיתי את סבא שלך ברחוב, זרקתי עליו 10 אגורות, דפתי אותו ואומרתי לו חמוד, די! מזגתי לסבתא שלך כוס בזיכרון הסלון. התחיל לספר שהיטלר ציין אותה מאחורי הארון. נתתי גם לסבא שלך שלוק, התחיל לספר שכל המשפחה שלך טעות. ניקס אתה גיי, ניקס אתה גיי.